זה באמת מלחיץ לחשוב כל שבוע על רעיון. הרבה פעמים אני חושב שאם לא הייתי חייב, אז לא היה לי רעיון. אני עובד עם הדברים הכי קטנים, עם הרגעים הכי הכי קטנים, משהו שקרה לי בדרך לעבודה, או ישבתי פה במטבח והייתה לי איזו מחשבה או באמת שיחה עם הבן שלי, או הבת שלי, או עם אשתי. מה אתה רוצה להיות? אני לא יודע. שחקן כדורגל. סתם. נראה לי שהכי טוב זה לעשות משהו שאתה טוב בו ואוהב אותו, ואז... ומקבלים. ואז רוב הסיכוי שגם תקבל כסף. לא, בטוח אני אקבל כסף, אבל... יהיה בסדר, אני סומך עליך, יואל. אל תאכזב אותנו. זה כמו מיניאטורה של עולם שלם. כל מתח הכי קטן, או חיכוך, או אי-הבנה, או אפילו רגע כאילו מצחיק. אם אני מרגיש שאם אני מציג אותו בצורה מספיק מעניינת, אז הוא הופך להיות דימוי למשהו יותר גדול. כי אני בפני עצמי, החיים שלי הם בנאליים, הם לא באמת מעניינים, זה משהו נורא נורא ממוצע. אני מרגיש שבשבילי האוטוביוגרפיה, החלק הזה האמיתי של הבית והמשפחה, זה נקודת פתיחה. והרבה פעמים זה מגיע למקומות פנטסטיים וסוריאליסטיים וחלומות ולעוות את המציאות. כי אז אני מרגיש שזה נשאר מין רכילות, סיפור על אנשים, הנה מה שקרה להם. וזה לא מעניין, זה יותר מעניין שזה נהיה דימוי למשהו יותר גדול. הרבה פעמים אתה מוציא תסכולים דרך הדמות שלי שהיא כאילו הרעה. היה לו איזה קומיקס שהוא עושה שאת הופכת לאיש זה... בסדר, אבל... זה דורש קורבן מסוים מהמשפחה שמתישהו קיבלה את זה, שזאת העבודה שלי, זה מה שאני עושה, וזה המחיר שצריך לשלם. אני נשכב על הספה בחרדה ומסתכל על התקרה ואומר לעצמי שאני לא אספיק לעשות את זה בזמן הזה. אני צריך לדמיין את זה ממש טוב. לפעמים אני מצלם, אני עושה צילומי הכנה קצת, אני מצלם ברחוב, נגיד אם אני צריך לצייר חתיכת רחוב. אז כן, מנסה לעבוד כאילו עם פרטים שהם יותר מדויקים, של איזה ערך דוקומנטרי כזה. ואז אני פשוט מתחיל לצייר את זה ממש קשקושים, ועל זה עושה עוד שכבה. של יותר מדויק, ואז זה עוד שכבה של הכי מדויק, ואז אני צובע את זה. שאני פשוט, זה ניסיון איך לייצר ציור מהר. ואני עובד עם מחשב, אז גם זה הרבה יותר קל לצבוע. בתור ילד שקרא המון המון חוברות של גיבורי על, הייתי בטוח עד גיל די מאוחר שאוטוטו אני הולך לעבור איזה מוטציה או משהו, להפוך בעצמי לגיבור על. מתישהו כזה בגיל 28, פתאום החיים האמיתיים, יש בזה משהו נורא אפור ובינוני ומשעמם, וזה קצת כמו להיות סופרמן ואז להפוך להיות קלארק קנט, ולהיות תקוע בתור קלארק קנט. המאבקים הקטנים האלה שאני צריך לעשות עכשיו אמבטיה לילדה, היא לא רוצה כאילו שאני אעשה לה אמבטיה, אבל שמה כאילו אם אתה עושה את הדבר הנכון, אתה קצת סופרמן כאילו ברגע הזה. אם אתה פותר את זה בצורה יצירתית ואתה יוצא מזה, וגם אם אתה לוקח את זה קשה, זה גם הופך את זה למשהו שהוא גדול מהחיים.